בואו נבדוק מה הטעם של המשקה הזה. אני עכשיו עומד לפתוח אותו ולטעום מה הטעם שלו. טעים, אבל טיפה מוזר. איזה טעם יש לו? טעם אבל דווקא זה אחלה. אם בא לכם גם לקנות את המשקה הזה, אז אני מניח שאתם יכולים למצוא אותו בחנויות אחרות, ואם לא, אני קניתי אותו כלבו של עין השופט. אז אם בא לכם גם, אתם יכולים לחפש במקום אחר את זה, ונראה גם יראה לכם פה הכל. תראו. אז אם בא לכם גם, אתם יכולים וממליץ לכם, זה אחלה. אז ביי.